שלום רב, היום אנחנו נמשיך את הגיליון. אני מעריך שכל מורה מבין שאין ציון אחד בשנה. אז מה שנעשה זה נעתיק את העמודה הזאת. אני פשוט לוחץ קליק שמאלי על D, קליק ימני העתק, אני בא ל-E, קליק ימני, הדבק. על F קליק ימני, הדבק. נניח דוגמה 3, אפשר להמשיך ככה עד מחר ובעצם לעשות 100 ציונים, אבל בינתיים בשביל הלימוד אנחנו נלמד רק על 3. ברגע שאנחנו נלחץ על Escape, כל הקבקוב הזה ייעלם לנו. בציון נלחץ פעמיים, נרשום ציון ראשון, בשני ציון 2, בשלישי נרשום ציון 3. עכשיו את כל זה נעתיק גם כן לפה. נרשום פה ממוצע, גבוה, נמוך. ונסמן את כל זה, שימו לב. גם פה נגדיר כל הגבולות. ואת אלה נצבע. עוד מעט תבינו למה. כאן בעצם יהיה לנו ממוצע של כל הציונים של אמנון, הציון הגבוה של אמנון כל השנה, והציון הנמוך של אמנון כל השנה. כאן יהיה הממוצע של כל התלמידים בבחינה הראשונה, של כל התלמידים בבחינה השנייה, וכן על זו הדרך. כאן זה לפי בחינה, וכאן זה לפי תלמידים. לאחר שתסיימו את זה, נתחיל למלות את התוכן. עד כאן.